מסע לחיר, ערב טוב, צופות וצופים בישראל, פלסטין, ברחבי העולם. יותר מכל הייתי רוצה עכשיו לחבק אתכם. שנה שלמה נאסר עלינו להתחבק מטעמי קורונה, והנה עכשיו המלחמה והאימה מרחיקות בינינו, ואנחנו יכולות ויכולים להתכנס הערב שוב רק באופן וירטואלי, במקום לעמוד אלה לצד אלה, ערבים, יהודים, נשים, גברים, מכל היישובים, בכל הגילאים, פשוט לעמוד יחד, חבוקים, שותפים למחאה. כל אחד, כל אחד מאיתנו, נושא הערב את כאובו הפרטי, את הפחדים, את התחושות, את הצלקות שאספנו כולנו בשבוע האחרון. כל אחד, כל אחד מאיתנו, נושא על כתפו את העול ההיסטורי הכבד, עול הזהות שלנו, את כולם של סבא וסבתא, את סיפור המאבק שלהם, את המלחמות שכבר הסתיימו, ואת אלה שעדיין מתחוללות עמוק בנפש פנימה, אבל הזהויות שלנו, גם כשהן שונות, כל כך הן קרובות כל כך, ויותר מכל, הן קשורות אלה באלה, קשר אבות, קשר שלא נצליח לפרום לעולם. אני עומדת כאן, ניצה גאה למשפחה ששורשיה נטועים באדמה הזו, מדורי דורות, ערבייה פלסטינאית שחיה במדינת ישראל, ויודעת שהדרך היחידה לחיות עם מכלול זהויות האלה, היא לחיות איתם בשלום. בשקט, באחוות אדם, בשוויון, בכבוד הדדי, לא רק לשכנים שלי היהודים, אלא למורשת שלהם, להיסטוריה שלהם, לנרטיב שלהם. והם חייבים גם לכבד באותה מידה את ההיסטוריה שלי, את המורשת שלי, את הסיפור של כל ערבי פלסטיני שחי במדינת ישראל. יהודים שחיים במדינות אחרות בכל העולם, מטפחים זיקה אישית ברורה מאוד למדינת ישראל. חלקם מחזיקים גם אזרחות כפולה. אחרים תורמים לביטחונה וסגסוג הכלכלי שלה. האם זה הופך אותם לאזרחים פחות נאמנים למדינתם? ממש לא. ואני ערבייה פלסטינאית שחיה בישראל, ויש לי זיקה ברורה וישירה לפלסטינאים בכל מקום בעולם, ולכאן לעולם לא אהיה אדישה לכאבם. וזה מונע ממני, לא מונע ממני בעצם להיות חלק בלתי נפרד מהחברה הישראלית שפועלת למען עתיד יותר טוב למדינה ולאזרחי המדינה. אותו כאב בדיוק שמפלח את ליבי כשילד בן 5 מאופקים מוצא את מותו בביתו, בממד, בחיק אמו, מפלח את ליבי גם כשילד בעזה נהרג יחד עם כל בני משפחתו באמצע ארוחת החג. זו טרגדיה וזו טרגדיה. ואני לא רואה לבחור מי מהן יותר איומה. שתיהן איומות, שתיהן גודעות את הדבר הטהור ביותר, ילד שחולם לחיות. אנחנו באתר החדשות בוקרה פעלנו כל השנים לשינוי מציאות. תמיד אמרתי שאני לא רוצה רק לסקר חדשות, אני רוצה להביא שינוי באמצעות הסיקור שלנו, באמצעות העשייה והפרויקטים שאנחנו מדגישים את הערכים של חיים משותפים. יזמנו עשרות פרויקטים שמטרתם שיפור חייהם גם של ערבים פלסטינאים בתוך מדינת ישראל, בבריאות, בפתיחות בדרכים, בתעסוקה, במניעת אלימות כלפי נשים. הרמנו קול גם כשהדבר עורר עלינו ביקורת קשה מתוך הבית. לא נרתענו ולא חששנו. אבל השאלה, איפה היה הציבור היהודי כל השנים האלו? איפה הייתה התקשורת הכללית? מתי לאחרונה ראינו כתבה שעוסקת בחברה הערבית שלא בהקשר הפוליטי, לא פלילי ולא חומוס? אנשים הם לא חומוס, אי אפשר למרוח אותם. אני מצפה גם מעמיתיי, אנשי התקשורת, לנקוט עמדה. סיקור אובייקטיבי הוא לא חזות הכל. צריך גם אג'נדה שאומרת שיש מקום לתת ביטוי לכל השפוי. יש מקום לחשוף את הציבור לחברה הערבית כפי שהיא באמת, לא רק בהקשרים שליליים. להפך, כמה שיותר חיובי, לייצר כמה שיותר השפעה חיובית גם. הרי דווקא בשעה שעברה על רקע מגפת הקורונה, שמענו הרבה על הקול האחר, רופאים ורופאות מהחברה הערבית, עמדו בחזית המאבק, במשמרות הארוכות בבית החולים. הם היו בשורה של תקווה, והנה, כעבור שנה, האלימות ברחובות הערים המעורבות מאיימת לקרוע ולגזרים את המרקם הרגיש כל כך שבנינו. האלימות הזו היא כולם של הקיצוניים. כן, הכל של הצד הקיצוני. מיעוט קטן של אלה ומיעוט קטן של אלה.
והם המיעוט האלימה, השונאים. הם משתלטים לבדם על הקול השפוי, על הקול השפוי של הציבור, וגוררים את כולנו, הרוב, השפוי, איך זה שמיעוט שולט ברוב, במקום שנצעק כולנו ביחד, בכל אחד, בכל גדול, חלס באמת נמאס לנו ממלחמות ושפיכות דמים. ומספיק עם כל הגזענות, כי אחרת אנחנו גם לא נוסיף כלום. מספיק עם ההפתחדות, מספיק עם עתימת האוזניים ועצימת העיניים מול הכאב של האחר. בואו נכבד את הכאבים שלנו כדי שנוכל לרפא גם אותם יחד. הרי עוד מיליון שנה נהיה כאן יחד. אתם לא תוציאו אותי ואני לא אוכל להוציא אתכם. איזה עוד ברירה יש לנו חוץ מאשר לחיות בפיוס בשלום? הרי באף מלחמה אין מנצחים. יש מפסידים, מפה ויש מפסידים, ויש תחום שהולכת ונעשית עמוקה ומבהילה וחשוכה יותר. אנחנו לא אנשי התחום, אנחנו אנשים שיבנו יחד את הגשר. אותם חלומות במרחק של 5 דקות נסיעה כבר הסכמנו שהחלומות של הילדים שלנו הם דבר טהור וחשוב. בואו ניקח את האחריות הזו, נשפר כדי שנוכל לאפשר להם להגשים את החלומות בשקט, בשלום ובביטחון. היום נבוא למנוחה, היום יבוא לפני כמה דקות כבר בא למנוחות באום אל-פחם הנער מוחמד מחמיד קיוואן. הוא אחד שירו בו המשטרה לפני שבוע, ופשוט הוא סך הכל רצה להיות חלק בלתי נפרד, לממש את הזכות שלו ולהפגין עם בני עמו. זה רק יעורר פחד ותסכול ואי ביטחון. ושוב, אותו מעגל שאנחנו חייבים וחייבות לשבור, ואני מקדישה לו לכל קרבות מעגל האימה, את המילים של המשורר מחמוד דרוויש. סתמת הלחרב, ויתصافح القادة, وتبقى تلك العجوز تنتظر ولدها الشهيد, وتلك الفتاة تنتظر زوجها الحبيب, وأولئك الأطفال ينتظرون والدهم البطل. لا أعلم من باع الوطن, ولكنني رأيت من دفع الثمن. בתרגום, המלחמה תיגמר והמנהיגים ילחצו ידיים. רק הסכנה הזאת תישאר להמתין לבנה שנפל חלל. והאישה ההיא שממתינה לבעלה האהוב, והילדים הללו אשר ממתינים לאביהם. הגיבור אינני יודע מי מחר את המולדת, אבל אני כן ראיתי מי משלם את המחיר. בסוף אני חיפשתי דרך לסיים בציטוט שימזוג בתוכו את שני הצדדים. של הסיפור שיאפשר להציג תמונה אחרת, אופטימית, יותר מלאת תקווה וחזון. חיפשתי ומצאתי במילות של רחל שפירה. השכם השכם בבוקר יצאנו לדרכנו שקטים ונדהמים. אבל בסוף אנחנו צריכים להתאחד למען עתיד יותר טוב לילדינו ולדור הבא. אינשאללה ותודה לכם.